הולך, אנחנו בפרק 201 של קורס שפת C שלומד ביחד, כן? אז אנחנו נמשיך עם נטוורקינג, ואנחנו בחלק 43. אנחנו נתחיל את השיעור בזה שנדבר על תקשורת בין מכשירים באותה הרשת, כגון איך לקבוע על פי כתובת IP, האם מכשיר שאיתו נרצה לתקשר מאותה רשת מקומית כמונו או לא, מה זה למעשה סאבנט ולמה הוא משמש, מה זאת רשת ומארח ב-IP. לאחר מכן נעבור לאיך עובד פרוטוקול ARP שדיברנו עליו קצת במבופל עד עכשיו, נבין אותו היום בצורה טובה, וגם כן נמשיך עם המק שהתחלנו שיעור שעבר, ואנחנו בחלק ב' ואחרון שלו. אז אנחנו למעשה נדבר פה על ARP cache, אוקיי? אנחנו נלמד מה זה למעשה אומר, איך זה עובד, איך אנחנו קוראים את זה, וגם כן נבחח לדעת שיכול למעשה להציג לנו שני סוגי ערכים, או דינמי או סטטי, כמובן נבין מה באמת ההבדל ביניהם וכו'. לאחר מכן אנחנו נלמד איך לרשום אסוציאציית IP MAC בקש בצורה ידנית. אנחנו גם כן נדבר על ARP Request ו-ARP Reply, ועוד איזשהו שתי הערות לפני שאנחנו נתחיל. כאשר אני כתבתי שם את הכתובות MAC כביכול במספר כביכול אקסדצימלי של 6 כאלו ספרות, בפועל, נכון, באמיתי כאילו, זה בתכלס 12, כי אם אנחנו מדברים על בכל בית למעשה יש לנו שתי ספרות אקסדצימליות, כמובן אז בכללים אנחנו מדברים על כתובת MAC אמיתית, יש לנו למעשה 12 ולא 6. למה עשיתי זה ככה? כי לרשום עכשיו 12 ספרות אקסדצימליות, רק כדי לייצג פה את אותו רעיון של המק, איזה טירוף, אז העדפתי לקצר, אפילו לפעמים אני משתמש עם 4, גם כדי לקצר. אז זאת איזושהי הערה ראשונה, והערה שנייה, שכאשר אנחנו נדבר באמת על כל העניין עצמו של ה-ARP וכו', לא לשכוח שזאת למעשה רק הבדיקה עצמה, אוקיי? ויש לנו גם כן את העניין עצמו של הנתונים שבפעל אנחנו אמורים להעביר אותם. אמנם לא ציירתי את הנתונים כי אנחנו לא ממש דיברנו עליהם, אבל כמובן צריכים להבחין בין ה-ARP לבין הנתונים עצמם, שהם שני דברים שונים. בכל מקרה שתי התמונות יהיו בתיאור של הסרטון, ובואו נתחיל. השיעור אני למעשה רוצה להתחיל בזה שאנחנו נדבר שיש לנו פה איזשהו מחשב, נניח A, שמעוניין לתקשר עם איזשהו מחשב, נגיד B, והם נמצאים באותה הרשת המקומית. כמו שאתם יכולים לראות, באדום כתבתי פה את כתובות ה-IP, ובכחול כתבתי פה את כתובות ה-MAC, ואם אתם זוכרים כאשר דיברנו על שיעור שעבר, אמרנו למעשה שכתובות ה-IP למעשה עוזרות לנו לאתר מכשיר ברשת, ואילו כתובת ה-MAC עוזרת לנו למעשה לדעת בדיוק איזה מכשיר. כי למעשה כתובת ה-MAC צרובה עליו. עד ככה, אז כאשר לצורך העניין אותו המחשב הזה A מעוניין לתקשר עם אותו המחשב הזה D, הדבר הראשון שהוא עושה הוא למעשה מאבחן את כתובת ה-IP של אותו המחשב שהוא למעשה מעוניין לתקשר איתו, אוקיי? הוא למעשה בודק, ומה הוא למעשה רוצה לבדוק, האם אותו המחשב הזה D נמצא באותה הרשת שלי, אותו המחשב הזה A, אוקיי? והוא עושה את זה על ידי כתובת ה-IP, כי עוד הפעם כתובת ה-IP עוזרת לנו לאתר את אותו המכשיר הזה באמת ברשת. עכשיו, איך הוא למעשה עושה? אז אנחנו אומרים רגע משהו כזה, יש לי פה את כתובת ה-IP של מי שאני מעוניין לשלוח עליו את המידע. אבל יש לי בעצמי כתובת IP, נכון? אז אני רוצה באמת להשוות, נראה בדיוק איזה חלק בכתובת IP, כי זה למעשה מתחלף לשתיים, כמו שאנחנו רואים, נראה. אבל בגדול אני רוצה לבדוק האם ביחס להיכן שאני נמצא ברשת, האם המחשב הזה נמצא באותו הרשת כמו שלי, כן או לא. עכשיו, אנחנו נעשה את זה אותו סימן שאלה, ועכשיו, לפני שנעבור לאיך אנחנו, או איך זה למעשה באמת נבדק, בואו קודם כל נלך טיפה אחורה ונבין בכלל מה זה מעניין אותנו, היכן המחשב הזה D נמצא ברשת, מה זה מעניין את אותו מחשב A, אם הוא ברשת המקומית שלו או ברשת חיצונית אחרת. אוקיי? אז בואו נסביר את זה קודם. אוקיי, אז לצורך העניין, אם אותו יש לנו, בואו נתחיל לו יותר אחורה. יש לנו פה את אותו עניין של הנתב, נכון? אנחנו אמרנו שיש לנו את אותו הרעיון עצמו של שער, נכון? בדרך כלל כאשר אנחנו מדברים על השער עצמו, לרוב באמת יהיה מדובר בנתב שלנו, אוקיי? למה באמת הוא נקרא שער? בואו נבין פה את הרעיון. אז לצורך העניין נגיד יש לנו פה איזשהו מידע, נכון?
שאותו מחשב A נגיד מעוניין להעביר למחשב שאולי הוא לא ברשת שלו, אוקיי? אז בסופו של דבר, כדי שהמידע עצמו יוכל להעביר, או שבוא נגיד שאותו עדי לא נמצא ברשת שלנו, כדי שהוא יוכל להעביר את זה לאותו מחשב D ברשת מרוחקת, אז הוא צריך לקחת פה את המידע, אוקיי? ולהעביר אותו לנתב של אותה הרשת, כי הוא למעשה השאר, והוא, נכון אותו הנתב, מעביר את המידע עצמו מאותה הרשת המקומית שלנו לרשת חיצונית אחרת. עכשיו יכול להיות שבדרך יעבור על ידי עוד ועוד נתבים, אבל בסופו של דבר זה יגיע לנתב של אותה הרשת של אותו מחשב D, ובסופו של דבר המידע עצמו יגיע אליו. אוקיי? וגם כן הפוך, בוא נניח אותו מחשב הזה D מעוניין להחזיר תגובה על אותו מחשב הזה A, אז בסופו של דבר הוא למעשה את המידע עצמו גם כן מוציא מהרשת שלו על ידי הנתב לרשת, לרשת חיצונית, נכון? בסופו של דבר זה יגיע פה לנתב שלנו, של הרשת הזאת, ובאמת הנתב עצמו יבדוק האם באמת המידע עצמו מיועד לאחד מהמחשבים פה ברשת כאן, במידה וכן הוא יקבל אותה ולאט לאט נכון זה יעבור להיכן שזה אמור להגיע, ואם לא אמרנו אותו נתב למעשה מנתב את אותו המידע לאותה רשת שכן זה אמור להגיע אליה. אוקיי? אז עכשיו למה זה מעניין אותנו אם אותו המחשב הזה D או יותר נכון, למה זה מעניין את אותו מחשב A, האם מחשב D הזה נמצא ברשת המקומית או ברשת אחרת? כי לצורך העניין, אם הוא נמצא ברשת המקומית, זאת אומרת שאין סיבה למעשה להעביר את המידע מחוץ לרשת, זאת אומרת שהנתב עצמו אין לנו בו שימוש, אוקיי? כי למעשה זה יהיה כזה בצורה כזאת קשירה, אוקיי? על ידי הרכבת פה אותו הסוויץ'. אם לצורך העניין נמצא בצורה מרוחקת, אז אנחנו כן צריכים להעביר, ולכן זאת הסיבה למה זה כן מעניין אותנו לדעת, או אותו מחשב הזה A שמעוניין למעשה לתקשר עם מחשב D, היכן אותו מחשב D הזה נמצא, ברשת שלו או לא ברשת שלו. אחרי באמת שהבנו את הרעיון הזה, בואו רגע ננסה להבין איך אנחנו למעשה בודקים את זה. לצורך העניין, נגיד עשיתי פה CMD אצלי במחשב, עשיתי IP Config, אוקיי? ולקחתי פה רק את החלק שרלוונטי למה שאנחנו הולכים להסביר. יש לנו פה את אותו IPv4, או נגיד לצורך העניין אותו ה-IP שלנו, אוקיי? נגיד שזה המחשב שלי לצורך העניין, אוקיי? אז זה באמת 192.168.1.14, בסדר? אני נגיד זה מחשב A. יש לי פה מה שנקרא סאבנט, אוקיי? ואנחנו נבין עוד שנייה מה זה. אוקיי? ויש לנו פה את הדפולט גייטווי, נכון? בסופו של דבר אותו דפולט גייטווי, אמרנו, זה למעשה אותו השאר שלנו. והשאר שלנו, כמו שאמרנו, לרוב זה אותו הנתב. זה למעשה הטובת ה-IP עצמו של הנתב שלי. אוקיי? עכשיו, אנחנו למעשה אמרתי גם משהו ככה בהתחלה, רמזתי שלמעשה כתובת ה-IP מתחלקת פה לשניים. למה? לכתובת הרשת ולכתובת המערך. אוקיי? עכשיו, כדי לדעת בכלל איזה חלק שייך לחלק עצמו של הרשת, או שייך למעשה לחלק של המערך מבחינת ה-IP עצמו, אנחנו נעזר באותו הסאבנט. אנחנו נעשה למעשה מיסוך, אוקיי? ועל ידי זה אנחנו למעשה נדע. אז אם אנחנו לוקחים כרגע, אוקיי, זה כתובת ה-IP, אוקיי, בבינארי, אוקיי, אז אני אשם פה IP, אוקיי? זה למעשה כתובת IP, וזה נגיד אותו הסאבנט, בוא נקרא לזה סאב, נגיד, אוקיי? שניהם כתבתי פה בבינארי, אוקיי? כל השורה הזאת וכל השורה הזאת. בסדר? עכשיו, הסאבנט עצמו זה לא באמת איזושהי כתובת IP, זה פשוט מספרים שמסודרים ככתובת IP, כי יש להם פה עכשיו איזשהו תפקיד שלמעשה יעזור לנו להבין, כאשר אנחנו מסתכלים על ה-IP עצמו, איזה חלק שייך לרשת ואיזה חלק שייך למעשה למערך. איך זה למעשה עוזר לנו? אז אם אנחנו למעשה נסתכל, אוקיי? כל מקום ש... או כל ביט, אוקיי? שהוא למעשה דלוק, או אם תרצו למעשה אחד, מבחינת המיקום שלו ל-IP עצמו, אם זה נמצא שיש ביניהם התאמה, זאת אומרת שאנחנו מדברים על החלק של הרשת. אז בואו רגע נסביר למה אני מתכוון, אוקיי? זה כביכול עדי ניסוך. בכל מקרה אתם רואים כאשר יש לי פה נגיד זה הסאבנט, אוקיי? אני הולך פה למיקום, אם אני מסתכל על הכתובת IP עצמה, זה למעשה המיקום שלו. זאת אומרת שעדיין אנחנו נמצאים בחלק עצמו של הנטוורק, וככה גם כן הלאה, אוקיי? כל מקום שבקיצור יש לי פה למעשה אחד, נכון? זה למעשה החלק עצמו של הנטוורק, אוקיי? אז למעשה כל החלק הזה הוא החלק של הנטוורק, עוד שאנחנו נסתכל פה למטה. ואם אנחנו מסתכלים ב... חלק עצמו של האוס, אז כבר אפשר להבין איפה שנמצא לנו למעשה 0 או למעשה כל השאר, זה למעשה אותו האוס שלנו. ככה למעשה זה מתחלק לשניים, זה עכשיו בצורה בינארית. אז אם אנחנו עכשיו למעשה מתרגמים את זה, אוקיי, מצורה בינארית, בקיצור לאותו
דצימלים, נכון? בסופו של דבר יוצא שאנחנו מדברים על קבוצה של, כאילו, על שלושת הקבוצות הראשונות, אוקיי? באותו ה-IP שלנו, כלומר, זה למעשה, נכון, אם תרצו, זה החלק עצמו של הרשת, וזה לעומת זה, החלק עצמו של ה-host, זה כאילו אחרי שאנחנו מבינים איך זה עובד עם הסאבנט, אנחנו פשוט עכשיו יכולים להתייחס בצורה קצרה, כדי לדעת את הרשת עצמו של אותו מכשיר, אנחנו מסתכלים למעשה על שלושת הקבוצות הראשונות. עכשיו, לא באמת קוראים לזה קבוצת מספרים, פשוט אני רציתי לא לסבך אותם עם איזשהו שם גאיל ומסריח. בכל מקרה, אז הסברנו את הקטע הזה, עכשיו בואו נבין מה זה למעשה אומר לנו הרשת ומה זה אומר המערך. אז רשת, אם שלושת קבוצות המספרים הראשונות ב-IP זהות בין מחשב השולח והמקבל, משמע הם נמצאים באותה רשת, ולכן אין צורך שהמידע יעבור מחוץ לרשת על ידי שערורת מחדל, כמו שאמרנו לרוב זה יהיה נתב. וכאשר אנחנו מדברים על מה שנותר לנו, אותו העניין של המערך, מה זה למעשה אומר, זה למעשה מספר שמוקצה באופן ייחודי למכשירים, אוקיי? זאת אומרת שלצורך העניין, נגיד, יש לנו פה על זה 3, אז לא יהיה פה ברשת שלנו עוד 1, 3. כשאתם רואים פה יש נגיד 14, פה יש 7, פה יש 5, פה יש 1, וכו'. בקיצור, זה אומר לנו משהו כזה, אוקיי? אז בואו טיפה אני אפילו יגדיל את זה, ושנוכל לבוא. אז אותו מחשב A אמרנו מעוניין לתקשר עם אותו מחשב הזה D. עכשיו הוא בוחן את כתובת ה-IP, הוא למעשה בודק את שלושת אמרנו הקבוצות של המספרים הראשונה, נכון? את זה, את זה ואת זה, והוא בודק את זה גם כן אצלו, אוקיי? ואתם יכולים לראות שבאמת יש פה התאמה. מה זאת אומרת? שהמחשב A נמצא באותה הרשת כמו המחשב הזה D, ולכן אין צורך שהמידע עצמו יועבר בחוץ, יועבר לבחוץ על ידי אותו הנתב של הרשת. רוצה שנמשיך פה עם אותה הדוגמה שיש לנו את אותו מחשב A שמעוניין לתקשר עם אותו מחשב הזה D שהם נמצאים באותה הרשת. אז למעשה ההקמה של אותה תקשורת מחולקת לכמה שלבים. שלב הראשון דיברנו עליו עכשיו, למעשה אותו מחשב שמעוניין לתקשר A בודק את אותו IP של אותו מחשב שמעוניין לתקשר איתו D, וכמו שאמרנו ה-IP עצמו מתחלק לנו לשני חלקים, אז הוא בודק את החלק הראשון, אותו החלק של הנטוורק, שזה למעשה אותם שלושה קבוצות אם תרצו של מספרים ב-IP עצמו, נכון? כלומר זה, זה וזה, והוא משווה את זה לאותו ה-IP אצלו, בדיוק לשלושה הזאת, אוקיי? לזה, לזה ולזה. אם באמת נמצא השוואה, זאת אומרת שהם אותה רשת, כמו שאנחנו רואים שכאן, ולכן הם יכולים לתקשר אחד עם השני בצורה ישירה, ואין צורך שהמידע עצמו יעבור כלפי חוץ על ידי הנתב. לפני שנעבור לשלב השני, אנחנו צריכים לדבר על פרוטוקול שנקרא ARP, אפילו לפני זה, אנחנו דיברנו למעשה סוף שיעור שעבר בקשר למה שנקרא כתובת MAC, שזאת למעשה הכתובת הפיזית של איזשהו כרטיס רשת. אוקיי? ולמעשה אותה כתובת, כמו שאמרנו, היא למעשה צרובה אותו הכרטיס, אוקיי? כלומר היא כתובת שהיא קבועה להבדיל מ-IP שיכול למעשה להשתנות. אוקיי? עכשיו, אם תשימו לב, הכתובת שרשמתי פה זה לא סתם איזשהו מספר אקסדצימלי שרשמתי, אלא זה יהיה באמת אותו הכתובת MAC של אותו מחשב הזה D. למה? אנחנו נבין עכשיו על ידי אותו הרעיון של פרוטוקול ARP. אז, אותו הפרוטוקול ARP למעשה משמש אותנו לקבלת כתובת MAC על ידי מתן כתובת IP. בכל פעם שמכשיר צריך לתקשר עם מכשיר אחר ברשת, הוא זקוק לכתובת ה-MAC של אותו המכשיר. והמכשיר שרוצה לתקשר משתמש לבקשת ARP. אפילו יש שלב לפני שאנחנו נראה עוד מעט, אבל כרגע נזרום באמת עם הדבר הזה. אז המכשיר שרוצה לתקשר משתמש בבקשת ARP כדי לקבל את כתובת ה-MAC של אותו המכשיר שאיתו מעוניין לתקשר. אוקיי? אז בוא נראה. נניח שמחשב A עוד הפעם רוצה לתקשר עם מחשב D. אוקיי, אז אמרנו בשלב ב' ואת חזרה על שלב א' שממש במשפט, אז אותו מחשב A למעשה יודע את הכתובת IP של אותו מחשב D. הוא יודע שהם למעשה מאותה רשת על פי שלב א' שהסברתי לפני שנייה. לאחר מכן, אותו מחשב A למעשה עדיין זקוק לכתובת המק, למרות שכאילו הם כרגע נמצאים באותה רשת, אבל כדי להגיע בדיוק למכשיר הנכון, כי יכול להיות שלרשת עצמם מחוברים יותר נגיד משני מכשירים,
אז איך אני יודע בדיוק לאיזה מכשיר אני צריך לדבר איתו? אני עושה את זה על ידי באמת שאני צריך לדעת את כתובת המק של אותו המכשיר שאיתו אני רוצה לדבר מאותה רשת. אוקיי? אז מחשב A עדיין זקוק לכתובת המק של מחשב D על מנת לתקשר איתו. אז כדי למצוא את כתובת המק של D, מחשב A, אתם רואים זה איזשהו שלב אפילו לפני אותו בוקשת ARP, אז למעשה מחשב A, הוא הסתכל ברשימה הפנימית שלו שנקראת ARP cache. אתם רואים, אז אני כתבתי פה ARP cache של אותו מחשב הזה A, נגיד שאני אעשה אותו המחשב, אני ממש יכול להסתכל ולבדוק את זה, אני ממש, אם אני אמצא בווינדוס, אני רושם CMD, ואז אני רושם ARP רווח מקף A, אוקיי? כדי באמת לבדוק את ה-ARP cache שלי. ובפועל מה שאני נגיד אנסה לראות שם, כביכול זה מה שאותו מחשב A הזה אנסה לבצע, אוקיי? לפני שהוא בכלל מבקש את אותה בקשת ARP, אז קודם כל הוא יסתכל באותה הרשימה והוא ינסה לראות האם יש לי פה את אותו ה-IP של אותו מחשב הזה D, ואם כן, האם יש לו כבר איזושהי כתובת Mac שלמעשה כביכול מותאמת אליו, או תואמת אליו, אוקיי? במידה ולצורך העניין זה לא נמצא, לא משנה כרגע, אולי יש לי פה תוגות של IP ומקים אחרים, או אפילו נגיד אין לי פה כלום, בוא נגיד לצורך הפשטות נגיד שאין לי פה כלום, אתם רואים no app entries found, אז לצורך העניין, מה שקורה בגלל שאני לא יכולתי למעשה לשלוף את כתובת המק מאותו הקש שלי, כי למעשה, איך זה למעשה לך נשמע, או איך זה למעשה מגיע לקש עצמו, נכון בגדול, נגיד כבר בוצע איזושהי תקשורת עם אותו המחשב הזה D, אוקיי? אז במקום שאני כל פעם אבצע את אותה בקשת ARP, נכון? שאנחנו נדבר עליה עוד כמה שניות, אז במקום כל פעם לעשות את זה מחדש, אני שומר לי את זה בקש שלי, ואז במקום כל פעם לעשות את הבקשה או לאתר ולמעשה כל פעם את אותו המחשב הזה, ועד שלקבל את המק חזרה והכל, אני כבר יודע ישירות מה המק שלו, כבר ביצעתי את התקשורת בעבר. עכשיו הקטע עצמו זה שהקש עצמו מדי פעם מתנקה, אז לא בהכרח באמת שגם אם ביצענו תקשורת זה עדיין יהיה שם, זה תלוי בה כמה זמן, תלוי כנראה בכמות וכו' וכו', כמובן כדי שלא יהיה פה עומס. אוקיי, אז לצורך הפשטות כרגע בוא נניח שלא מצאנו בקש את אותו המק של מחשב הזה לי, בסדר? אז מה קורה, איך אנחנו יכולים כן לקבל את אותו המק שלו? אנחנו למעשה מבצעים בקשת ARP. אוקיי, איך הדבר הזה למעשה מתבצע? כתבתי פה את זה בקצרה, כמובן שאנחנו נסתכל, בואו נקווה שהיום, נסתכל על ה-ARP עצמו request, ואולי גם כן reply, נראה איך בדיוק לזרום, זה רשת אותו דבר פחות יותר, על המבנה עצמו, וגם כן אולי נעשה את זה בקוד באמת שנראה איך הדבר הזה עובד, בכל מקרה נלמד לגבי זה, אבל כרגע בקצרה מבחינת הרעיון, רק שנבין איך הדבר הזה עובד, בסדר? את הדברים החשובים. זה לא כל הדברים, זה רק הנטו הדברים החשובים כדי שנוכל להביא את הדוגמה. אז בואו נראה, יש לי פה, אני יודע את אותו המחשב הזה. כמובן, אם אני המחשב בעצמי, אני יכול לדעת את ה-IP שלי, נכון? אני יודע את ה-IP שלי, כמובן, אני יכול לדעת גם את כתובת המק שלי, אוקיי? זה דברים שכאילו אני בתור מחשב יודע אותם כי זה על עצמי, נכון? אז אני, כאשר אני מבצע את אותה בקשת ARP, אז אני אומר, אוקיי, אני המחשב הזה A, אוקיי? אני המחשב שמעוניין לתקשר, זה ה-IP שלי, זה למעשה כתובת המק שלי, ואני מעוניין לתקשר עם מחשב D, וכמו שאמרנו, מחשב A יודע את כתובת ה-IP של מחשב A, אוקיי? אז אני יודע בדיוק עם איזה מחשב אני רוצה לתקשר מה ה-IP שלו. מה שאני לא יודע זה למעשה את כתובת המק של אותו ה-D, כי הוא לא נמצא אצלי בקש, אוקיי? אז אני רוצה לקבל אותו על מנת שאני יכולה לתקשר איתו. אז איך אני יכולה לעשות את זה? אני למעשה אנסה לבצע פה איתור, אוקיי? איך אני למעשה יכול לאתר רכיב ברשת? אז אני למעשה אומר שאני במקום שאני אפנה עכשיו לאותו מחשב ה-D, כי אני עוד הפעם לא יכול, אין לי את המק שלו, אני כן יכול לפנות לאותו הרכזת או לאותו הסוויץ', אוקיי? שכרגע מחברים לנו פה את כל הסיפורים עצמם לאותה רשת, אוקיי? ואיך אני פונה לאותה הרכזת או לאותו הסוויץ', אוקיי? אני פונה על ידי שאני רושם 12 פעמים F, או אם תרצו, FF 6 פעמים, ותלוי אם אנחנו נמצאים בווינדוס יהיה מקף, או אם אנחנו נמצאים בלינקס יהיה נקודתיים וכו' וכו'.
ככה למעשה זה אומר שאנחנו לא מעוניינים כרגע לפנות לאיזשהו תא מכשיר פה ברשת, אנחנו מעוניינים לפנות למה שמחבר אותנו לרשת עצמה, אותו רוקזת או אותו הסוויץ'. ולמה זה? אם אנחנו נסתכל פה בחץ, אוקיי, זה מה שלמעשה קורה, אנחנו פונים לפה, ואז מה שקורה לנו, אתם רואים, זה השלב הראשון, מה שקורה לנו, למעשה אותה רכזת או אותו הסוויץ' למעשה משדרת את אותה הבקשה הזאת, כלומר היא לוקחת בדיוק את הבקשה הזאת, מעתיקה אותה, ולמעשה שולחת לכל מכשיר שלמעשה מחובר באותה הרשת. אתם רואים, אז היא שולחת גם כן לאותו מחשב שאנחנו רוצים, גם למחשבים אחרים. בסופו של דבר, אוקיי, אחרי שעשינו פה את אותו הברודקאסט הזה, או אותה רכזת או אותו הסוויץ' עשתה את זה למעשה, אוקיי? אז הנה, הסוויץ' ישדר את הבקשה לכל המכשירים מחוברים עליו ברשת, על מנת לאתר את המכשיר המבוקש ולקבל את כתובת המק שלו. עכשיו, מה קורה? נכון, אמרנו, בתוך הבקשה עצמה של ה-ARP, נכון? יש לנו פה את ה-IP עצמו של אותו המכשיר ברשת, שאיתו אותו המכשיר הזה מעוניין לאתר. אז הוא אומר, אוקיי, המכשיר הזה נגיד קיבל, הוא אומר, בוא נסתכל על ה-IP הזה, לא, זה לא ה-IP שלי, לא אני. אוקיי, אותו המחשב הזה גם כן, לא ה-IP שלי, לא אני. עכשיו, אותו המחשב הזה, הוא אומר, הנה, אני רואה פה רגע את ה-IP הזה, רגע, החבילה הזאת אכן מיועדת אליי. אז מה אני אמור לעשות? אני למעשה אמור להחזיר ARP reply, אוקיי? איזשהו תגובת ARP. אז מה, קודם כל, האם אני גם כן אצטרך לעשות פה את אותו הברודקאסט, האם אני צריך עכשיו לאתר חזרה עוד הפעם את המחשב ששלח את הבקשה של ה-ARP כדי למצוא את המק שלי? תשובה עצמה היא לא. למה אני לא צריך לעשות פה את אותו הברודקאסט? כי בפועל, נכון, אמרנו שלמעשה גם כן אותו המחשב כמובן, וכל שאר המחשבים למעשה קיבלו פה את אותו ה-ARP request, ואם אנחנו מסתכלים על ה-ARP request, מה אנחנו רואים? למעשה אותו המחשב שלמעשה שלח את אותו ARP request עשה את זה בצורה חכמה. הוא רשם באמת את ה-IP שלו והכתובת MAC שלו, נכון? של מיכן נשלחה אותה הבקשה. אז מה זה טוב לי? עכשיו, במקום לבזבז פה מה שווה את הרוחב הפס והכל, נכון? ולעשות אותו פעם ברודקאסט. אז עכשיו, מה שבאמת נחמד פה, נכון? אז אני, את הנתונים האלו הם ידועים לי. זאת אומרת, אז אני עושה משהו כזה. אני גם כן ממלא את אותה, כביכול, את אותו ARP, אבל בצורה הפוכה אומר, אני באמת, ה-IP שלי, כאילו פעם, זה מחשב ש... זה מחשב נגיד אני, כאילו, אם נגיד אני מדבר כמחשב D. אני יודע מה ה-IP שלי, אני יודע מה כתובת המק שלי, וזה למעשה מה שאותו המחשב הזה למעשה מחפש. נכון, את כתובת המק שלי. אז אני כביכול ממלא פה את כתובת המק שלי. ומה שכן, בגלל אותו ה-ARP request, אני גם כן יודע מי זה ששלח את הבקשה עצמה, נכון? אז אני יודע את הכתובת ה-IP שלו, ואני גם כן יודע את כתובת המק שלו, אז זאת אומרת, אני לא צריך לשדר את זה, כי זה כבר ידוע לי עם אותו ה-ARP request. אז אני אשלח בצורה למעשה יחידה, אוקיי? פרטנית, או אם תרצו, בקיצור, יוניקה, למחשב אשר שאל מהו המק שלי. ואני אשלח לו כמובן את אותו המק שלי בסופו של דבר, נכון? ככה למעשה אחרי זה אני שולח לו ממש אתם רואים בצורה כזאת ישירה, בלי הצורך עצמו לעשות ברודקאסט, אני שולח לו את אותה התגובה עצמה של ה-ARP, ואז הוא יודע בדיוק מה כתובת המק שלי, הוא כמובן בטח שם אותה גם כן בקש, בשביל אם אנחנו צריכים לתקשר עוד הפעם או משהו, אוקיי? ועכשיו למעשה התקשורת עצמה הוקמה, כלומר ממש יכולים עכשיו להתחיל לתקשר, אתם יכולים לראות שמה שהוספתי פה, אתם רואים זה כביכול לפני שיצרנו את הבקשת ARP, נכון? בדקנו באמת אם נמצא לי פה אותו ה-IP עצמו של מחשב D והמק שלו, ראינו שלו. לאחר מכן ה-ARP קש שלנו למעשה התעדכן, אוקיי? עוד הפעם בשביל שלמעשה זה יוכל לחסוך לנו בעניין של רוחב הפס וכל העניין של הרשת. אתם רואים כביכול כתבתי פה אחרי ומתי זה בדיוק יהיה אחרי. אחרי שאנחנו למעשה קיבלנו את תגובת ה-ARP, נכון? אחרי שקיבלנו פה את אותה תגובת ARP, אני למעשה, אני בתור המחשב הזה אומר, אני אשמור את ה-IP וה-MAC של המחשב שהגיב לאותה בקשת ARP שלמעשה שלחתי. ואני רואה שבאמת אותו ה-IP שלו זה הדבר הזה, ואני גם כן יודע את כתובת ה-MAC שלו וזה זה. אז לצורך העניין, אז נגיד פעם הבאה, כאשר אותו אני מחשב A הזה אולי יצא פעם להגיב אולי בחזרה או משהו, אז אני קודם כל אגש פה לקש, ואני לא אבדבד פה משאבים, על ידי זה שאני אבצע עוד הפעם בקשת ARP. ARP קש הוא למעשה משמש אותנו לייעול הרשת. איך הוא עושה את זה? בכך שהוא שומר אסוציאציה
של IP ו-Mac של מכשיר, כך שבפעם הבאה שאנחנו נצטרך את הקשר עם אותו המכשיר, המחשב לא יצטרך לשדר הודעה ברשת לאותו ה-ARP request כולה, פשוט מחשב יוכל להסתכל על ה-ARP cache ולשלוף את ה-Mac משם. ישנם שני סוגים של ערכי ARP שיכולים להיות, כמו שאתם רואים, דינמי וסטטי. טיפה זה מסתיר פרופסים של הווינדוס, אבל זה סטטי. בכל מקרה, ערך דינמי למעשה נוצר באופן אוטומטי, כאשר מכשיר שולח ARP request, כמו בדוגמה שאנחנו הרגע עשינו. זה כמו כאן. נכון, נגיד לא היה פה את אותו האסוציאציה עצמה של אותו IP והמק של המחשב הזה די, אז בקיצור עשינו פה את אותו ARP request, ובסופו של דבר קיבלנו פה את התגובה, והותקן פה לצורך העניין אותו הקש של אותו IP עם אותו המק של אותו המחשב הזה די, ואותו ARP קש של אותו A, אוקיי? זאת הדוגמה, כמו שאנחנו למעשה נגיד רואים פה. אוקיי? אתם רואים נגיד אותו ה-IP ואותו המק של אותו המחשב הזה די, זה כביכול כאשר אני, אותו מחשב A אחרי אותו התגובה ARP של אותו מחשב B. Okay? עכשיו, okay, עכשיו, ערכים דינמיים אינם למעשה קבועים, אינם, תשימו לב, עם א', הם לא קבועים. הם מתנקים מעת לעת כדי שהקש לא יתמלא ביותר מדי רשומות אשר אינן בשימוש. Okay? עכשיו, ערך סטטי הוא המקום בו ניתן לשייך באופן ידני, תשימו לב, כתובת IP ל-Mac. אוקיי? ואיך אנחנו עושים את זה? אנחנו אומרים את בפקודת השורה, ARP, רווח מינוס S, נותנים את ה-IP עצמו ואת ה-Mac שאנחנו מעוניינים להוסיף כאסוציאציה, ונגיד אני עכשיו סתם לצורך העניין, אתם רואים שאני פה נגיד חץ, בואו נגיד שאני כרגע נמצא על המחשב הזה A, ואני יודע כבר את המק עצמו, ואני יודע שאני הולך לצורך עניין, עוד שנייה אנחנו נראה, לתקשר הרבה פעמים עם אותו מחשב הזה B, אוקיי? אז אני רוצה לשמור את זה ממש אצלי בקש פה של A, נגיד אותו המחשב הזה B, אז אני למעשה אומר, אתם יכולים לראות, ARP-S, ואת ה-IP שלו, אוקיי? 197-168-17, ואת המק שלו, MN משהו הזה, נכון? אז שנגיד אני לוחץ Enter, בסופו של דבר זה אמור להתנסף, ועד כאשר אני עוד הפעם ארצה לבדוק את אותו ה-ARP קשר, אותו המחשב שלי, אותו מחשב A, נראה שהוא יתעדכן בכתובת סטטית שלמעשה אוסף. אז כאשר אנחנו נעשה עוד הפעם ARP רווח מינוס A, אנחנו נוכל לראות נגיד את מה שאולי ראינו קודם לכן, נכון? את אותו הערך ה-ARP הדינמי, אבל אנחנו גם כן נראה את אותו הערך ARP הסטטי, שאנחנו למעשה אוספנו פה בצורה ידנית. כמו שאמרתי, למה זה נגיד יכול להיות מועיל? נגיד מנהלי רשת השתמשו בערכים סטטיים כדי להפחית כל תעבורה, תעבורת שידורי בקשת ARP, זה למשל שימושי כשיודעים ששני מכשירים יתקשרו כל הזמן ועם זה. עד לפה להיום, התמונות יהיו בתיאור של הסרטון ולהתראות בינתיים.